בעיקר בזמנים מבלבלים האלה חשוב שנזכור שיש לפנינו דרך ושאנחנו יודעות מה לעשות. איגי שרים הרבה אנחנו כאן ובכל מקום. וזה נשמע לרוב כמו סיסמת ניצחון, אבל זו גם אסטרטגיית פעולה, זו איזושהי התחייבות. זה להגיד, אם אנחנו צריכות חינוך מיני ומגדרי שלוקח אחריות על התלמידים שלנו, אנחנו נהיה בחינוך. אם אנחנו צריכות שירות רפואי אמין וזמין, אנחנו נהיה ברפואה, אנחנו ניצור קשרים עם מערכת הרפואה. זה אומר שאם יש בדידות עמוקה בקהילה שלנו, אנחנו נהיה כאן ובכל מקום אחד בשביל השנייה. ואם אנחנו מתכוונות להפעיל את הכוח שלנו קהילה ולפעול ביחד ולהשיג את המטרות שלנו, ליצור עולם טוב יותר כמו שאנחנו יכולות לעשות, אנחנו לא יכולות לברוח מלעשות את זה ביחד, גם עם מי שלא נוח, גם עם מי שלא נמצאות כאן אלא בכל מקום. כאן ובכל מקום, אנחנו כאן ובכל מקום, זו גם ברית, זו ברית בינינו וביניכם, זו ברית שאומרת, אם אני לא נמצאת כאן כשקורה אי צדק, אתה תהיה שם, ואת תהיה שם. ואתם תשמיעו כל צעקה, ואתם תלחמו. זה ברית גם... אנחנו כאן ובכל מקום זה גם ברית דו-צדדית. הדקירה שקרתה ביום שישי לא קרתה אך ורק בגלל הלהט"בופוביה. היא התאפשרה גם בגלל האפליה הממשלתית של תקציבים לחינוך ולרווחה במגזר הערבי. ואם אנחנו רוצות לשנות את המציאות הזו, אנחנו חייבות ליצור בריתות עם אלה שמתכוונים לשנות את המציאות הזו. עם הפעילים של אלואן באיגי, שיוצרים מרחבים ללהט"ב ערבי ברחבי הארץ. עם הפעילים שנמצאים בפריפריה ומשנים את המציאות. אושר שכאן לידי נאבקה על המקום שלה באשקלון, וכולנו יכולים לעמוד לצידה וכולנו יכולים לעשות כמוה. אנחנו נהיה ברהט ובבני ברק ובאשקלון ובתמרה ובבית המשפט העליון, ואנחנו נהיה בשכונות ובכפרים, אנחנו נהיה כאן ובכל מקום. ואני חושבת שכל ברית כזו, בין אדם לחברו ובין אדם לעולם שהוא רוצה לחיות בו, יכולה באמת, אם אנחנו נעבוד קשה ובחוכמה ובסבלנות וניצור את הקשרים האלה, יכולה לשנות את המציאות הזו. ואם אנחנו כבר כאן, אז נשיר שלפחות התל אביבים ידעו, אנחנו כאן בכל מקום, אנחנו כאן בכל מקום. ערב טוב לכולם, אני באמת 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 שמחה להגיע ליום הזה ולרגע הזה, לראות את כולכם כאן היום, ומקווה שאותו הדבר היה קורה גם בלי מקרה אלים כזה או אחר. כי אסור לנו לחכות יותר לטריגר כדי לצאת ולהשמיע את קולנו. אין דבר יותר מחזק ומעודד מתמיכה של קהילה, ופריסת רשת הגנה שכזו יכולה לשמש כהרתעה ולמנוע מקרים אלימים בעתיד. בשנה האחרונה חוויתי יחס מזלזל ואלימות פיזית ומילולית מחברה לכיתה ולבית ספר. האלימות קשה, שבאחד המקרים אף הביא אותי לאשפוז בבית החולים, וכל זאת רק משום שאני נערה טרנסית. איך שלא הפכתי את זה, לא מצאתי הצלחה של למצוא את ההצדקה הזאת של למה אני כטרנסית מקבלת מכות בבית ספר. למה זה קורה לקהילה, למה זה קורה לילדים, למה זה קורה לכולנו. עכשיו החופש הגדול והרבה ילדים ונערים בגילים מתעוררים מאוחר. כל יום, כי אין לימודים, אני מתעוררת מאוחר כי הסיוטים בלילה לא מאפשרים לי לישון. המציאות הזאת חייבת להשתנות. אף ילד או ילדה, נער או נערה, לא צריכים לחוות קשיים בחייהם על סמך מגדרם או נטייתם המינית. אנחנו כמו כולם. אנחנו כמו כולם טרנסג'נדרים ואנשים על הקשת הטרנסית. הם אנשים רגילים שמנסים לחיות את החיים שלהם כמו שהם מרגישים ולא כמו שהכתיבו להם.
כשאני הותקפתי, וואי, אני מתרגש. כשאני הותקפתי, הקהילה הגיעה, התאחדה, ובאה לתמוך בי ולעמוד מאחוריי. אז אני כאן כדי להגיד תודה ולנהוג בדיוק כפי שנהגו כלפיי. אנחנו כאן כדי להראות שאכפת לנו, נמאס לנו, ואנחנו לא מסוגלים לסבול את המציאות כמו שהיא. יש מה לעשות, ואנחנו פה בשביל זה. מה שמתחיל באלימות מילולית יכול להתפתח למכות, למשם, לאשפוז, וחלילה להיגמר ברצח. ואנחנו לא ניתן לזה לקרות. אני אישית אוהבת לחיות כאן בישראל. אני אוהבת את המדינה שלי, אבל כשאנחנו נתקלות שוב ושוב ביחס מזלזל ופוגעני, מצד משרד החינוך ושר החינוך, שכבר שנים לא מעדכן את חוזר מנכ״ל, ובנוסף על כך יוצא באמירות בלתי נתפסות נגד הקהילה הלהט"בית. זה קצת מקשה. לא מגיע לנו לפחד, מגיע לנו להיות מי שאנחנו, כל עוד אנחנו לא פוגעים באף אחד. לאף ילד או ילדה לא מגיע להרגיש שאין להם זכות להיות במסגרת לימודית, כמו שאר חבריהם. אני רוצה להגיד לכולם תודה, אני אוהבת אתכם.